אתם מכירים את זה שיש מוצר שאתם פשוט לא יודעים למה הוא קיים? ובכן, הנה. זה הקלאסו 615, זה מקרר יין לבקבוק אחד. עכשיו, הסיבה שאתם רואים פה את השעה, זה הטיים קוד. ואני אעשה את זה בכוונה כדי שתוכלו למדוד בעצמכם כמה זמן עובר עד שהטמפרטורה משתנה וכן הלאה. אחרי אנחנו נדליק את המכשיר הזה כבר עכשיו, אנחנו נכוון לו, זה יין אדום, נשים אותו על 16 מעלות, וכן, זה כמה רעש זה עושה. אז בואו נדבר על הקלאסו 615, מקרר יין שולחני לבקבוק אחד. בואו נתחיל בחידון, אוקיי? כמה וואט לדעתכם המקרר השלם שלכם לוקח לשעה? ועד שנסיים אתם תגלו כמה זה לוקח ומה הפער ביניהם. מקררי יין הם מכשיר שמיועד לשמור על יין שאתם נגיד מיישנים בבקבוק, או לפחות רוצים לשמור ולהגיש אותו בטמפרטורה מאוד ספציפית, בעיקר זאת שמומלצת. נגיד, יין אדום זה באזור ה-16 עד 18 מעלות, יין לבן זה באזור ה-5 מעלות. אז אני בטוח שכל אחד ימצא סיבה לדבר על עצמו ועל הטמפרטורה שהוא אוהב, אף אחד לא שאל. אז, למה צריך כזה דבר? ובכן, לא צריך, כן? אבל הרעיון הוא כזה. מקרר יין אמיתי, כזה גדול, הבריאות בובה, שותה בדיוק. מקרר יין אמיתי עושה כמה דברים. אז אחד, הוא מאפשר לשמור על טמפרטורה מדויקת של פחות כמה בקבוקים. שתיים, הזכוכית שלו מקדימה לרוב מוגנת UV, אז זה מונע מאור שמש להיכנס ולגרום לשעם להתייבש, או לפחות להתפורר עם הזמן. זה משהו שגם שינוי בלחות יכול לעשות לאור זמן. אז הנה שלושה דברים שזה לא עושה. אבל זה לא מיועד לעשות אותם, וגם החברה אף פעם לא אמרה שזה עושה אותם. מה זה כן עושה? זה מסוגל לשמור על הטמפרטורה של הבקבוק כשהוא על השולחן. לא במקרר איפה שאתם שומרים את זה, ולא בתוך שמפניירה עם קרח, שעם הזמן הקרח נמס וזה ככה מזיע. זה שומר על זה בלי שום נוזלים מסביב. איך זה עובד? יש שתי שיטות לקירור. אז אחד מהם זה קירור עם מדחס. זה מה שאתם מכירים מכל מקרר באשר הוא. והשנייה היא בשיטה טרמו-אלקטרית. טרמו-אלקטרי זה משהו שאנחנו רואים גם בתוך צידניות כאלה לרכב. זו שיטה שהיא מאוד לא יעילה אנרגטית, אבל היא שקטה יותר, למרות הרעש הזה, והיא הרבה יותר קומפקטית. טרמו-אלקטרי עובד על ידי הזרמה של זרם חשמלי, דרך משטח מתכתי מיוחד. יש אחלה וידאו, קשה אותו פינה שראית, שמסבירים ביוק איך זה עובד. בתשובה לחידה, מקרר ממוצע לוקח בערך 170 וט סך הכל. זה מעט מאוד, נכון? לא צריך הרבה. הוא עובד, ואז הוא קווה, ואז הוא נדלק, כי כך שואל הטמפרטורה. זה, שמקרר בקבוק אחד, ההספק הרשום שלו הוא 72 וט, אבל הכינות היא מראש מד זרם. ואם עיניכם רואות, התחלנו באזור ה-90 וט, ועכשיו זה 82, אם הזמן זה ילך וירד לאזור ה-80 וט, ראיתי 79 מתישהו. אז לא רק שזה יותר מהספק המוצר, זה כמות אנרגיה כאילו רעבתנית, מגוחכת, הרקוליאנית, אני לא יודע איך הולך לתאר את זה, זה מטופש מרוב שזה לא אפקטיבי. למעשה אם תלכו לאתר של החברה הזאת, לקאסו, אני לא מצאתי מוצר אחד שלהם, גם לא מקררים עם מדחס, שהדירוג האנרגטי שלו גבוה יותר מ-F. יש את A, B, C, D, E, F ורובם G, הגרוע ביותר. הם כן מאוד יפים אבל. יש לו עיצוב מאוד נחמד, הוא לא כזה גדול, הוא לא תופס יותר מדי מקום. עכשיו, הוא בנוי מי? מין צילינדר מתכתי כזה. כשמכניסים פנימה את הבקבוק, זה אטום למים, אז גם אם משהו ככה נוזל לכם, לא נורא, זה לא מגיע לאלקטרוניקה. יש כאן לוח בקרה, אפשר להגיע מ-5 עד 18 מעלות, זה הטווח שלו, והם קפיצות של מעלה. בסדר גמור. אז איך זה עובד? ובכן, בפנים יש את המשטח הטרמו-אלקטרי ויש מעברר מאחורה. המעברר הוא לא כדי לפזר את הקור, אלא כדי לפזר את החום. זה מה שנקרא thermal runaway. מה שקורה שאם אין מעברר כזה, הלם הטרמי בין נגיד המשטח, הבקבוק, לבין הסביבה יכול להיות יותר מדי בשביל
המשטח הטרמואלקטרי, ואז הוא בעצם יהיה לא אפקטיבי, הוא יחמם את עצמו עד שהוא יארס. אז זה כאילו אחת המגרעות בעניין טרמואלקטרי. אבל הרעש הזה נמצא בדיוק בגובה האוזניים. נכון? הרי זה לא מיועד להיות ברצפה, זה לא מיועד להיות בפינה איפשהו, זה מיועד להיות על השולחן. אני בטוח שאתם שומעים את זה. אני שומע את זה, ובגלל שזה בגובה האוזניים, כן? ולא משנה איפה אני נמצא. אני נמצא על הספה, אני נמצא במקום אחר, זה תמיד פה. אני בטוח שזה לא אמור להיות משהו שפועל כל הזמן. הרי זה לא באמת מקרר יין, כן? יש לו יותר משותף עם שמפניירה חשמלית מאשר עם מקרר. אז החברה בעצמה לא אומרת שהוא מקרר שום דבר. למעשה, זה כתוב בפירוש. שהוא לא מקרר בקבוקים, הוא שומר על הקור שלהם. ועוד יותר גם רשום שאם הטמפרטורה מסביב היא יותר מ-32 מעלות, אז הוא מאוד מאבד מאפקטיביות שלו. בדקתי, ו-32 מעלות היה הטמפרטורה המקסימלית הממוצעת במשך חצי שנה. זאת אומרת שלפחות חצי שנה באזור הכללי של ישראל, כן, זאת אומרת מצפון ועד דרום פחות או יותר, הטמפרטורה הממוצעת גבוהה יותר ממה שזה מסוגל להתמודד איתו בהצלחה. עכשיו כן כדאי לחשוב על זה, ל-16 מעלות זה לא משהו שכל כך קשה להגיע אליו. הרי נגיד עכשיו, הטמפרטורה פה על השולחן היא 22 מעלות, יש יום ממש נעים היום, אז ל-16 מעלות אין שום בעיה, הוא יגיע אליו. גם ל-5 מעלות הוא יגיע. זה לא משהו שזה יקרר את הבקבוק בזמן הזה, כיוון שאתם רואים, שליש ממנו בחוץ. אז אני כן עשיתי את הניסוי כבר של לקרר בקבוק יין, לבן ואדום, אז כמובן האדום זה לקח איזה 3-4 שעות, משהו כזה, והלבן זה היה בערך 8-9 שעות. אבל זה לא אמור לעשות את זה, אז זה בסדר. עכשיו, כמה אפקטיבי זה באמת? ובכן, לקחתי איתי מה טמפרטורה, זה מודד את הטמפרטורה על פני השטח. שהבקבוק הזה שנמצא פה רגע, כן? אז הוא 20 מעלות, בסדר גמור. זה, ראיתם מתי הדלקנו, אתם רואים את הטיימר. פה בפנים הוא 13 מעלות, 11, 12, כן? בוא נגיד ממוצע של 12 מעלות. עכשיו בוא נאתגר אותו קצת יותר. אני רוצה יין לבן, מעדיף את יותר טעים, מתוק וכן הלאה. אנחנו נוריד אותו ל-5 מעלות. עכשיו אתם רואים את האור המעבב הזה? זה קורה בזמן שהוא נע בין טמפרטורה אחת לשנייה. כשהוא מגיע אליה, האור נדלק קבוע. אבל האור נדלק קבוע גם כשהוא כבוי. אז אני לא יודע מה זה אמור להיות. עכשיו, יש לו מערכת כזאת שהוא מפסיק את הקירור כשהוא מגיע לטמפרטורה. זאת אומרת, זה לא ממשיך עד אינסוף, אבל הוא מתחמם מאוד מהר ואז נדלק מחדש. אז כדי שנוכל לראות בעצמנו את הטמפרטורה המשתנה, אני לוקח מדחום של בשר, של מיטר אגב, מכשיר מצוין. טמפרטורה על פני השטח 14 מעלות. שמתי זה המקרר לא מזמן. ניתן לזה רגע להגיע לטמפרטורה. בינתיים צריכת החשמל היא 81 וט, אז סמכו עליי. בדקנו את זה כבר וטעמנו וראינו, הטמפרטורה אכן נשמרת. כמה טוב היא נשמרת? זה מאוד תלוי כמה חם מסביב. אז יין אדום אין בעיה, כן? זה סך הכל, מה זה כבר? 16 מעלות? כשהחדר מסביב היה 22-26 מעלות, אז זה שמר על 16 מעלות יין אדום בלי בעיה. יין לבן היה סיפור אחר, כמובן שהוא מתחיל עליו 5 מעלות בתקווה, ומשם הוא ילך להתחמם עם כל פעם שנוגעים בו. אוקיי, 12.5 דקות, 5 מעלות, אז מדויק. הבקבוק עצמו כמובן קר יותר למגע, אגב, אם אנחנו כבר מודדים, 10 מעלות, 9 מעלות, אוקיי, יפה מאוד. עכשיו זה מראה 1.7 מעלות. לפעמים, אגב, אם משאיר, הנה, מינוס 1.5. אם משאירים אותו ככה לפעמים קצת ריק, הוא במינוס. זה די מעניין. זאת אומרת, הקירור הוא אפקטיבי, הוא פשוט צורך המון חשמל. אז, בואו נסכם. המכשיר עצמו, למי הוא מיועד? ובהכנות לקח לי יותר מאיזה חודש לעלות על איזשהו קונספט. אז זה עובד ככה. זה עבור אנשים שכבר יש להם מקרר יין, או שהם, לא יודע, מאוד בקטע של יין לבן, כי אז אתה יכול לשים אותו בכל מקרר, כן? והם לא מערכים כל כך הרבה אנשים. אני לא חושב על זה ככה, אבל כל מה שדיברתי איתו, אומר לי, מה, רק בקבוק אחד? עכשיו, זה טוב, אגב, לעד קוטר של 9 סנטימטר, שזה רוב הבקבוקים. אז אם זה מתאים רק לבקבוק אחד, וזה לא מקרר, אלא רק שומר על קור, ככה שאם אני רוצה, נגיד, שהיין האדום יושב בטמפרטורה הנכונה, אז אני צריך מקרר יין אמיתי כדי לשמור אותו ב-16 מעלות.
כי הוא לא יצא, הוא יצא מהמקרר קר מדי, יצא מהשיש חם מדי, נכון? כאילו רק לבן עובד פה בתיאוריה הזאת. אבל ברגע שזה כבר קיים, אז אתה אומר, בולה, זה די מדהים. כאילו, ארוחת ערב, whatever, כוס יין, ולא משנה כמה זמן עובר, היין ממשיך להיות בטמפרטורה שלו. הטמפרטורה עושה את הטעם, יש לזה סיבה למה אנשים מקפידים על זה. וכשעשינו את זה במוקדם יותר בחודש עם יין אדום, והוא היה ב-16, ואתה אומרת, וואי, טעים לי. הרבה יותר טעים ב-16 מעלות מב, לא יודע, 20 ומשהו מעלות. זה באמת שונה. אבל בואו נגיע למחיר. כי הדבר הזה עולה 700 שקל. Yeah. 700 שקל, שזה אותו מחיר כמו בחול. 700 שקל זה מחיר של מותרות, כיוון שזו צידנית ממש טובה. רק ממש, ממש קטנה. אני חושב שזה מגניב. אני אישית משתמש בזה יותר בשביל הבקבוקים של סודה סטרים. כי אתה יודע, אתה עושה לעצמך בקבוק גדול של סודה, ואז הוא נשמר קר. אז אם אתם ממש בעניין של יין בטמפרטורה הנכונה, אז בהחלט, הקאסו 615 הוא פתרון מעולה. אני חושב שזו מתנה מצוינת לפסח, ראש השנה, או סתם כדי לתת איזושהי ולידציה לבעיה שלכם. אז אם אתם רוצים לראות את המחיר העדכני שלו, יש גם עוד גמים ישנים יותר שהם זהים לגמרי, רק המבנה שלהם מרובע. יש את כל לינקים פה למטה, אבל לא אזכיר חדשות והשוואות מארץ ובסוס, סאבסקרייב, תחת ליין.